בוקר טוב ישראל, השעה 7, כאן כל חי ודיווח ראשוני. אמש נעדר חבר כנופיית השש לשעבר, משה איסמי ביטון. מקרה זה מצטרף למקרה הילדה הנעדרת כמעט כשבועיים מהמקטנה, שעקבותיה עבדו גם הם באזור הצפון. המשטרה חוקרת את נסיבות האירוע, והתחזית... הלילה להביא פרי חדש, הרב חזקי יבוא עם הסגולות שלו. מי שם? תחלוץ ותיטיב גבי, קנויה היא הקנויה היא להחריטה בעלמא. אם כן, חרשת במטי פה, אמר רב ששת, החינמי מסתברא, כי תקמתרת סב חיסדא, לימא דרב. ותניא, שני אחים נשואים. הרב חזקי, ראית את ביטון אז אתמול? את משה? כן, שלחתי אותו אתמול להביא פרי חדש, כדי שכולנו נברך עליו שהחיינו. אתה מבין, יש סגולה נפלאה של הבח, לברך בליל ראש חודש מר חשוון, בדיוק בשעת חצות, שהחיינו על פרי חדש, ולהפוך בכך את מרירות החודש ממר חשוון לגברת חשוון. ברב, א', אנחנו בראש חודש כסלו, שלחו רק ברכה. ב', ברגעתי את המשטרה, לאן למען אנשים שלחת את ביטון? שלחתי אותו לשדה קקטוסים שבקצה היישוב. הסתגעת כבוד הרב? מה, ביקשת רשות? אם אני לא יודעת את זה של רמי, רמי העבריין! אוי חיים, תרגע! אנחנו בשנת שמיטה, מסתומו שהשדה הפקר. אני לא בטוח שהבנת הרב. רמי העבריין, נראה לך שהוא גם טען שלט הפקר נחמד בכניסה? אני לא מבין, אתה רומז שיהודי לא יפקיר את השדה שלו בשמיטה? אני לא רומז, אני אומר! אתה יודע מה יכול לקרות לביטון? אני לא רוצה לספר לך על התקופה שהייתי מסובך עם רמי. יאללה ביי! אוי, תשמור על קור רוח חיים. תקשר לבית שלו, אולי הוא אתמול חזר לשם או משהו. אוי אוי, בוא נתקשר ונראה. בוא נראה. אני רוצה להיות צדיק אחי יסוד עולם, רבנו תראה לי, אמרת שאתה יכול לעשות אותי כמוך אז, רבנו בוא תעשה אותי כמוך ממש ובלי איסורים. אני רוצה להיות צדיק תמיד עד 120. רב חזקי, אני פה! נשאר בירושלים.
עונה, גם לא לנייד. אין ברירה, נצטרך להיפגש עם כמה חברים מפעם. אוי, תתה, זי סמיר, תתה. היי, משה, זה, כל מקום שיש בו צרות הוא מכניס את האף שלו. אם היה לו קצת אף יותר ארוך, כל פעם שהוא היה מסתובב היינו נופלים.